גם אתם לא תוכלו לרצות את כל העולם. והילדים שלכם ירצו איזה ממתק ולא תוכלו לרצות אותם. So what? אומרים לילד, אין. אמא רעה. אמא רעה, יופי, אני אראה לך מה זה רעה עכשיו. מה זה אמא רעה? הבאבול הקטן הזה אומר לאמא שלו, אמא רעה, אתה מבין? אמא רעה, כל החיים שמקריבה, בשביל לא רוצה סוכריה, אומר אמא רעה. והאמא נפגעת, אמא רעה, אמא. גברת, מה קרה? הבן אדם, הילד קטן שכשתבח שמו, השכל שלו עוד קטן, מה את מתרגשת ממנו בכלל? והוא לא מרוצה, שלא יהיה מרוצה. הוא יגדל והוא יעריץ אותך. הוא יעריץ אותך, כי הוא יראה שיש לו אמא עם גב, עם עמוד שדרה, אמא שדואגת לבריאות הנפש שלה, וגם דרך אגב, נשים יקרות. אוי, כמה נשים שאני עכשיו נזכר בזה, זה נורא והיום הדבר הזה. הרסו את החיים שלהם, הנשים האלה, בגלל המשפחה שלהם. שטיח, שטיח בבית, שטיח של המשפחה שלה. סלחו לי על הביטוי. שטיח של המשפחה, ואחרי זה היא לא מבינה מה קורה לה. סלחו לי, היא אשמה. אני שואל אותה, למה את לא יוצאת פעם בשבוע עם בעלך? יש לי ילדים, שיהיו בריאים, תביא בייביסיטר. לא, יהיה להם חרדת נטישה, לא יהיה להם שום חרדת נטישה. בייביסיטר, תלכי לטייל קצת לנוח. לא, אני אומר לכם, יש אישה, בעיות עם בעלה, אני אומר לה, גברת, מתי הלכתם פעם עם בעלך לצימר בצפון? לכי את ובעלך, תהיו כבר זוג פעם אחת. לא, הילדים שלי, אני אשאיר אותם עם בייביסיטר? תמשיכי לסבול, גברת. אין לה, תסבלי, תסבלי, זה בסדר. לכי עכשיו, מה את עושה, גברת? מה? הילדים שלך יהיו בסדר, תאמיני לי. את דואגת לעצמך? היא לא מתלבשת, היא לא כלום, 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 לא מרגישה בתור אישה, כי היא עכשיו אימא לילדים. עם כל הכבוד לילדים, אם הנפש שלך לא תהיה בריאה, איזה אימא תהיה להם? למה את לא דואגת לעצמך? לא, ילדים קודם, לא, את קודם. אם את תהיה קודם, הילדים שלך יהיה להם אימא טובה. אותו דבר כלפי בעלך. בעלך, אני יודע, תבואי לפה, תבואי לפה. יום אחד, את רוצה לעשות את הזה שלך, לא יודע, ללכת לשיעור תורה, ללכת לאן שאת רוצה, אני הולכת, אני צריכה את זה לבריאות הנפש. אני לא מזלזלת בו. את דואגת לעצמך? בעלך, ילמד להסתדר.